אז הבוקר, אני קצת כועסת. רובכם הגדול לא, אבל חלק מכם כן. וזה כי בתקופה האחרונה אנחנו מוצאים לא מעט תגובות פוגעניות מאוד כלפי הילדים שלנו, ביוטיוב, או באפליקציה, או בכל מיני מקומות אחרים. אני יודעת שזה מגיע מילדים קטנים. אני מבינה שזה מגיע מילדים שמחפשים תשומת לב, מילדים שיש להם איזושהי בעיה איתנו, איתי, עם נמרוד. בכל מקרה זה לא מצדיק בשום צורה שהיא באופן כללי הייטינג כלפינו או כלפי כל יוטיובר אחר למעשה, אבל בטח ובטח שלא הייטינג כלפי הילדים שלנו. זה לא משהו שנעבור עליו בסדר היום, וזה לא משהו שלא נתייחס אליו. זה גם אם זה ילד אחד וגם אם זה שני ילדים וגם אם זה חמישה, זה לא עובד ככה. אני לא מבינה מה הבעיה שלכם. אני מבינה שקשה לכם בחיים, שרע לכם, שאתם צריכים תשומת לב, אולי אין לכם חברים, וזאת הדרך למשוך תשומת לב, זו בדרך הדרך של טרולים, אנשים שכותבים תגובות שנאה, למשוך תשומת לב. אבל במקרה שלנו זה לא יקרה. אתם לא תגידו מילה רעה אחת על הילדים שלנו, לא על מייקי, לא על טומי, לא על אף אחד. למעשה אתם גם לא תגידו מילה רעה אחת עלינו. אתם יכולים לא לאהוב את הסרטונים שלנו, אתם יכולים לבחור לא להירשם לערוץ שלנו, אתם יכולים להגיד שהערוץ שלנו יידרדר, או שהערוץ שלנו לא מה שהיה פעם. אתם יכולים להגיד ביקורת בונה, לגיטימי. אתם לא תגידו תגובות רעות על אף אחד מאיתנו יותר. זה נגמר. תהיה שבת שלום.